אוכל. איזה אוכל. חייבי מערבון. קולו מירם אונג'ו. מוזרם. קופטה ברנג'י, וואי, וואי. שכיף, חייבי. קופטה ברנג'י. תראה, ארוחת מלאכים הכינו. אין דברים כאלה. אין, אפילו אצל ברק. אובמה לא תראו דברים כאלה. תסתכלו. אין, מאכלים פרסים עולמיים. פרסים ממש אורגנל. אורגנל. ממש אורגנל. אורגנל. יש פה 3-4 עובדות, מבשלות, מנקות, מגישות, ובעלת הבית היא תמיד נקייה, מטופחת, מסתובבת, היא לא נוגעת בכלום, כולם עובדים פה, מכינים, אין דברים כאלה, באמת. זה הבן שהולך להיות רופא. רופא שיניים, דוקטור.